אבל אני גם רוצה להיות תמונה. איפה כיפה, דני? לא, זה וידאו. את עושה וידאו? אז אני אעשה תמונה? רגע, בכולם צריך? אין בשום דבר? משמאל לימין. מדליקים משמאל לימין. רבנית. הנה הרבנית. בוא אופיר. הדלקתי כבר. צריך לשים את הנר בזה. תתחיל, הרבי תתחיל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש לנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. תעשה סלסול של תימנים. אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. מה עוד צור ישו. תדליק את הנר. וחנה ארץ שבע. תיקון בתפילתי. יאללה חבר'ה, השנה הבאה. יאללה, אולם 22. אז אגמור לשיר מזמור חנוכת המזבח. אז אגמור בשיר הנרות הללו שאנו מדליקים. הנרות שלנו שאנו מדליקים על הניסים ועל אפילו לא הדלקתם את כל הנרות. אני גם רוצה להדליק אחד. קח דני. שחר. כל הכבוד חבר'ה. הנה ההפסקה. אני גם רוצה להדליק. אני לא אוהבת. מי להפסקה? בן. שי מדליקה את זה. עכשיו הוצאתי את זה.